ליגר במחיר שהם נותנים זה משהו לא נורמלי. לגמרי, יש עלייה ניכרת של 30% במחירות מאז שעשינו את זה. הכירו את ביגר, מכונת השיווק של העסק הכוללת אתר מותאם גם לסלולר, מערכת לניהול לקוחות, דיבור במייל ובסמס ופלטפורמה לפרסום בגוגל. קידם אותנו ברמה מטורפת, הגענו למאות אפילו אלפי חשיפות, כאילו ממש ממש לקח אותנו רחוק. אם זו חנות ההלבשה התחתונה של אושרי, אפשר להתאים צבעים, או מתחם הקריוקי החדש הזה, ביגר של בזק בינלאומי הפך לכלי השיווקי העיקרי פה. אתה פותח את האפליקציה, שולח להם הודעה בפשטות, הגיעו מבחר של תחתונים, תבואו לבקר, מסמס ל-500 לקוחות בלחיצת כפתור, כרטיסי ברכה, ימי הולדת, ימי נישואים, אתה הופך להיות מין חבר. המערך המקצועי של ביגר לומד את העסק היטב, ואז מייצר לו יישומון, אפליקציה ואתר, ומערכת משומנת להידוק הקשר עם הלקוחות. ביגר באו לפה, הבינו את העסק שלי, הבינו את מהות העסק, הלכו איתי לכל אורך ההתחלה, יד ביד. פשוט עשו שם האתר שאני לא חשבתי שיצא כזה דבר. ממש גאוני. שירות ביגר מאפשר לבעל העסק להיות בשליטה על הזירה השיווקית שלו בכל זמן ומקום. כשאני הולך לקניות, כשאני הולך להוציא את הילדים מהגן, אני פשוט לוחת, רואה דואר נכנס, ביגר, אושרי, לקוח, הקליק על ה-SMS ששלחת לו. פשוט דרך הטלפון, גם אם אני עכשיו בטיול או בכל מקום אחר, אני יכול פשוט לראות את כל האתר, את כל השיחות שצלצלו אליי, את כל מה שחדש, לעשות קמפיינים דרך פה. אתה רואה? גלית עם הטלפון, ככה שאתה יודע למי להתאים את עצמך, איזה קהל יד קורא את ההודעות שלך, ואתה יודע מה להביא. מקצועני השיווק של ביגר בבזק בינלאומי לא מרפים מהלקוח. בזירה הכי חשובה הם מקדמים אותו עם כל העוצמה שרק חברה ענקית כמו בזק בינלאומי יכולה. הם היו איתי ממש כל הדרך בתקשורת, שואלים אותי איך המשפט שרשמנו לך בקידום בנוגע לעסקים, איך זה מצליח, יש להם ממש מחלקה שלמה בנוגע לקידום גוגל. ובעלי עסקים שהיו מוציאים הון תועפות על מערך שיווקי שכזה, הסכימו להיחשף כאן ללא תמורה רק כדי להגיד לכולם, אל תהיו פריירים, יש אלטרנטיבה. קוראים לה ביגר. כי היום אתה לא מוצא משהו דומה לזה, שנה אני איתם ואני הולך להמשיך את זה.